באמריקה הכל גדול לעומת ישראל. בישראל אתה נכנס למסעדה, מזמין סטייק, מקבל סטייק עם קצת צ'יפס ואיזה בצל מטוגן, איזה חתכת עגבנייה. בארצות הברית אתה נכנס למסעדה, מזמין סטייק, מקבל 750 גרם סטייק, 225 צ'יפסים, כזה צלחת אדירה, אתה מת, אתה לא יודע מה לעשות עם זה. או נגיד בישראל אתה קונה סופגניה, מקבל כזה סופגניה אחת עם ריבה. אתה הולך לארצות הברית, מבקש סופגניה, אתה מקבל תריסר דונאץ, 12 דונאץ כאלה ענקיים עם זיגוג, אתה מת, אתה לא יכול לאכול את זה. בישראל אתה רואה קושית, אתה רואה יש לתחת כזה נחמד. בארצות הברית אתה רואה קושית, כזה תחת, אתה מת, אתה לא יודע איך לאכול את זה. בארצות הברית הכל גדול, הכל בגדול, עושים שם הכל בגדול. בגלל זה אם בן אדם רוצה בישראל להתאבד, נמאס לו מהחיים, רוצה להתאבד, לוקח אקדח, יורה בעצמו בראש. או שהוא קופץ מהחלון, אם אין לו גישה לנשק. בארצות הברית בן אדם רוצה להתאבד, לוקח 100 אקדחים, נכנס לבית ספר, יורה בכולם, הורג את כולם, בסוף מתאבד. אין, באמריקה הכל בגדול. הכל שם בגדול.